אנחנו הולכים להיכנס. וואי, איזה מזדחון, וואי. פה אנחנו לא הולכים. פה אנחנו לא הולכים. כי הכל פה פתוח, ואם מישהו נופל, זה אשמתנו. צלם להם, אנחנו לא כל כך נכנסים לשם. הכל פה שבור. אוקיי, יש פה כיור. שירותים. איך אתם לא מפחדים שיהיה פה מסוממים אתם נכנסים לכיור, ביפנים אפילו? אז מה קורה חברים? אתם בעוד סרטון של The Dark Light. היום אנחנו נחקור את המבנה הזה. אבל בחלק הקודם חקרנו את הבניין שם, פנימיה. אנחנו נהפוך אותו לזולה הענקית שלנו. אבל היום בעיקר נדבר על המבנה שם, שאנחנו לא רוצים לחקור, אנחנו לא יודעים מה היה שם. אבל אנחנו שמענו אתמול מישהו פה שלא הפסיק לצעוק, לדעתנו איזה הומלס או מישהו שגר שם, ואנחנו לא נדבר על המקום הזה כרגע. היום נדבר על הרפת שם. אנחנו ניכנס, למרות שכל המבנה הזה עוד שנייה מתפרק. אין בו כל כך דבר מיוחד, אבל סיפרו לנו שפה זה היה הרפת של הפנימייה שם, שהיו פה מגדלים ופה היו שותלים דברים. והיום אנחנו נלך להיכנס ביחד עם אמרי, כי אורי לא פה היום. חבל. הבא הוא יהיה. יאללה. יאללה, בואו. תצטרפו אלינו. כפי שאתם רואים, אנחנו ליד הבית. בואו ניכנס. כניסה מאוד מזמינה, כמו שאפשר לראות. תראה לה יש סכנה, עלייה לגג. אסור לעלות לגג. ממש נטוש כבר. תראו, עוד שנייה, זה מתפרק. תכנס, תראה. אפילו היו פה אנשים לפני זמן. ככה החדר נראה. ככה אמרי נראה. זה היה סוג של דיר כזה. רפת דיר, לא יודע מה זה היה. אולי מורווה. אבל צריך לקרוא כדי להבין. שום דבר מיוחד כרגע. למרות שהיה פה, לפי הצונורות, אומרים שהיה פה מת, אבל הכל היה פה שירותים לדעתי. ואם אתה רעב... פה היו את החיות לדעתי, עצמם. ועוד שנייה זה מתמוטט עלינו, אז אנחנו... ואוריאל, אם אתה רעב תמיד... קצת שמורים. טוב, כמו שאתם רואים, נגזרנו השטח. וזה לא יעצור אותנו מלהיכנס שוב פעם. חברים, היום חלק 2 שאנחנו נכנסים לפה וחוקרים לעומק יותר. תקשיבו חברים. קרה פשלה קטנה. רץ משהו בפנים. ורצינו שם טן. שאלה אם ניכנס. היה שם פתח סגור שלא היינו. שאלה אם אמרי עמיד וניכנס לשם שוב. וגם יש מישהו מלמעלה שהוא נראה קצת כמו איש קרטל כזה והוא מפחיד אותנו טיפה. אנחנו לא בטוחים ב100%. לא בטוחים אפילו גם אם נשרוד את זה. יש מצב שגם נחזור לפה מחר ועוד עם ילד בשם אורי עמר. קיצר, אמרי אתה קובע מה יהיה בחלק 2. אני אומר שלא ניכנס אחי, ראית מה שהוא רץ. טן, מה הוא יכול לעשות? אני לא בעד להיכנס. ואם יש לו איזה מחלה? יש לך... הכל פה טנים. מה ראית? כלב. רץ? לא. זה סתם כלב. זה הכלב שהיה אתמול שמשוטט פה. הוא הולך. לא בטוח פה חברים. לא בטוח פה. ויש פה גם שם כלב. אנחנו לא יודעים אם יש להם מחלות או הם סכנים ואם יכול לרוץ ולמשוך אותנו. אז אנחנו מאוד מאוד מפחדים. גם זה לא קשור עם הכלב, פשוט איכשהו לבד. פשוט לא יודעים אם יש לו מחלות, אם יכול למשוך אותנו. לברו היה קצף בפה, אני די בטוח שיש לו איזה מחלה. היה לו קצף? כן. יש לו כלב.
פה זה המקום הכי כאילו נטוש, כאילו, בחיים. ובחרנו לבוא ביום לא כזה טוב. עוד מעט תראו שיש משהו למעלה, יש פה ביבי, זה לא מפחד. זה נראה גבר, הוא היה נכנס איתי רק לבניין הזה. אפשר להיכנס רק לבניין הזה. יאללה בוא, ולא עולים אפילו. אפשרים באזור כאילו? חברים, שימו פלי. מדען. הכל שבעתי פה אתמול. החזירו אותו למקומו, אנשים כנראה שהיו פה בסיור. יכול להיות. חוזרים לחדר המזרונים. שאלה פה אם בטוח, אתה מבין? זאת אומרת? בבוקר אני לא זוכר כל כך הרבה דברים פה. אני לא זוכר כל כך, יש פה דברים שאני לא ראיתי. אבל עכשיו נעשה טרנזישן, כל המבנה מהזולה שלנו. סיורון שקטונצ'יק נעשה פה. רק בשבילכם. פחד אלוהים. זה החברים. בואו אחרינו. מצאנו את הלוקרים. באמצע הטרנזישן מצאנו לוקר שלא ראינו מקודם. אבל לא נפתח אותו. כן. זה ארון חשמל. בהחלט, כן. שעשו אותו פעם. טוב, אני אומר... נמשיך בטרנזישן? Dime, esto es lo que tú querías. Yo soy fino, esto es trap de galería. אמרי, גם פה לא הייתי. אמרי, גם פה לא הייתי. בוא איתי. לא הייתי שם. תקשיב, שאני ואתה והיינו ואורי היינו עד לפה. עד פה. לא הלכנו, אני לא זוכר שהיינו פה. גם את החדר הזה עם כל הציורים לא היינו. תסתכל מה יש פה. מלתחות. מלתחות. ופה בכלל. אמרי, פה בכלל יש פה משהו. כן, אפשר להיכנס. אפשר. חסום. לא חסום. כן. כאילו סוג של, אבל לא כנראה חסום. רצוי שלא ניכנס. כנראה רצוי. את זה לא ראינו. אתה נכנס איתי לשם? יש לי פחד במקום. מה קלסטרופובי? זה לא... זה חשוכים וסגורים. זה לא כזה חשוך. יש שם מרתף כזה. קטן. אני לא ראיתי יותר מזה. כי הכל שם ממש ממש חשוך. כרגע נעלה לקומה שנייה. רק תזכור, יש שם מישהו, כן? פה גם לא היינו עד הסוף. שאתה רואה, היינו פה. אתה זוכר את זה? כן. כן, היינו פה. אבל לא צילמנו נראה לי. מה קורה חברים? קודם יצאנו וראינו פה איזה מישהו מעשן בנד. המקום לא בטוח. כן, המקום פה לא בטוח ויכול להיות שהוא גם מעשן קצת... You know? כן, אנחנו לא בטוחים פה. כפי שאתם רואים, אנחנו כאן. אני פה בחדר המיטות. קצת בגבוה החלון פה, אבל חדר המיטות פה. אנחנו ראינו לוקר, מרתפים, את זה אנחנו לא ראינו אתמול. יש גם חלק חסום בקומה, בבלוק השני, בקומה הקרקע יש משהו חסום, אבל אתמול אנחנו רואים שפה היה חסום, ומה שהיה חסום פה זה הקומה פה. פעם היה פה מעבר לקומה השנייה. עכשיו הם חסומים, ואנחנו לא זיהינו, לא יודע למה. אבל בבלוק השלישי יש כמה חדרים שלא ראינו. אנחנו כן היינו רוצים לראות. מפחיד אותנו טיפה בגלל, אתם יודעים, לא סומך על המקום הזה, חצי קומה יש לו. יש לנו גם עכשיו טן. ראינו גם משהו זז, תזכיר להם, כאילו. ראינו ממש משהו ממש זז, ואני לא יודע אם הצלחתי לצלם את זה. תראו, כל החלון מתבטא. קיצר חברים, אנחנו נעזוב. ומחר אנחנו נראה מה יקרה. נעזוב ונקווה לטוב. נביא גם כמה סיוק מגן, כי זה לא בטוח פה. אנחנו עושים משהו לא בטוח.
קצת מפחיד פה, האמת, ממש מפחיד פה. להיות לבד, יש פה מלא אנשים שבאים, לא שמחים על המקום הזה. אז אנחנו נבוא פה במציאות עם כמה יותר בטוח, לדעתנו. ואז גם נחקור את הבית כלא שמה. קצת מפחיד אותי, האמת, קצת מפחיד אותי, אנחנו נחקור. כאילו יש פה סירן. עוד קצת מומנט לאווירה. קיצר חברים, תהיו איתנו, נדבר איתכם מחר. פיס. סתום.